שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בשידור חי, עם הרבה אורחים מעניינים. אני רוצה להציג בפניכם את דוקטור גדי טאוב. שלום לך. שלום סמדר. טוב אז, שאת מציגה אותי בפני צופת ערוץ טוב, הם מעולם לא שמעו עליי. נראה לי ששמעו גם שמעו. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה האינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן עילית החדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר. אנחנו עומדים לפני טקס השביעי באוקטובר, טבח השביעי באוקטובר, אסון ענק, אדיר ממדים, שאנחנו לא לגמרי עדיין אפילו מבינים את היקפו, ובעצם אפילו על הטקס הממלכתי לציון שנה לטבח ולנספים בטבח, אנחנו לא מצליחים לגייס הסכמה לאומית רחבה, ויש לנו טקס ממלכתי וטקס אלטרנטיבי. זה ממש מתכתב לי עם הספר שלך, ניידים ונייחים, שבעצם אנחנו יכולים להתפלג תחת הכותרות האלה בכל נושא. לאן זה לוקח אותנו? איך אתה מסתכל על זה? תראה, אני חושב שלמדתי עוד הרבה מאז הספר על הפחדים ועל הכמיהות ועל התקוות של האליטה הזאת. אני חושב, רק עכשיו סיימתי לעבוד על מאמר חדש שיקרא רוח קפלן, נורמליות פוסט-יהודית. אני חושב שהתחושה העמוקה שלהם היא שלהיות נורמליים בסוף זה להתעלות מעל הזהות הפרטיקולרית היהודית. ולכן אני חושב, להגיד שהם גלובליסטים זה לא מספיק. אני חושב שהם נושאים את הצלקות של הסיפור היהודי, והתפיסה שלהם של הציונות זה מה שאירית לינור הגדירה כל כך יפה, שוודיה בעברית. זה כאילו הם רוצים להיות אזרחי העולם דוברי עברית, ולכן התחושה העמוקה שלהם היא שהסכנה לאורח החיים שלהם, לתקוותיהם, לערכים שלהם, זה אנחנו, סמדר, אני ואת ועוד רבים אחרים, שמאיימים למשוך אותם חזרה לתוך הביצה המהבילה, העתיקה, התובענית של הסיפור רצוף הטרגדיות שהוא ההיסטוריה של העם היהודי, שהיהודי החדש, שהציונות דמיינה, הוא כבר כל כך חדש שלא נשאר בו יהודי. ואני חושב שזה מה שהם רואים לנגד עיניהם, ובגלל זה אני מזכיר שהמלחמה ערב הטבח של 7 באוקטובר הייתה על תפילות בפרהסיה ביום כיפור. ואם אתה מסתכל על האנשים, על הלהט שלהם, על המצוקה שהם הכניסו את עצמם אליה, אז אתה מבין מה הם אומרים, כשלמשל יזם בשם ניר גורדון אומר באיזה כנס, בואו, המלחמה האמיתית שלנו זה לא עם חמאס, המלחמה האמיתית שלנו זה עם האויב מבפנים, המלחמה האמיתית שלנו זה עם, הוא קורא לו ביבי נתניהו והשותפים שלו. אז אם אפשר לקחת עוד הברקה של אירית לינור, שאני משתמש בה כבר כל כך הרבה פעמים, שאני צריך לתת לאירית תמלוגים, שזה מה שמבדיל אותנו מהם, שזה במידה רבה את השמאל מהימין, זה השאלה ממי אתה מפחד יותר, מיהודים או מערבים. אם אתה יותר מפחד מיהודים, אתה בשמאל, ואם אתה יותר מפחד מערבים, אתה בימין, ואתה רואה שהם באמת מפחדים מזה, הם באמת מרגישים, אני אנסה להיות אמפתי, והם מרגישים שהם שתלו שתיל קטן ורגיש של מודרניות ליברלית נאורה, פה באדמה היבשה, הקשה, המצולקת מאלפי שנות פנאטיות דתית של אדמת הקודש, והם רוצים לגונן על השתיל הזה, והם אומרים לעצמם,
חמאס אפשר להילחם איתו בנשק, אבל לגונן על השתיל הזה, מי שמסביבנו מסכן אותו יותר, ומסביבנו זה צבי סוכות, שאם הוא יוצא טוב באיזה פרק של פודקאסט שמאלני אז צריך לגנוז אותו, וגולדקנופ, והמשיחיים, כמו שהם קוראים לזה, המתנחלים, אבל גם המסורתיים והימנים, כי אם תנועת ההשכלה רצתה בחלקה, היא לא כולה הייתה חילונית, אבל בחלקה החילוני רצתה להתעלות מעל הדת, הם הגיעו לזה שהם רוצים להתעלות גם מעל הלאומיות, שחשודה בעיניהם אוטומטית כלאומנות וכפשיזם. אז הם במצוקה סמדר, ולכן הם צריכים לברוח מהטקס הממלכתי, שמפחיד אותם, כי אם אנחנו נחבק אותם, אז זה יחנוק אותם. אומרים שבזמן משבר בעצם יש הזדמנות לשנות את הכללים, והשביעי באוקטובר היה חתיכת אגרוף לאומה בפרצוף, שבעצם אמר שאי אפשר להתנהל תחת הכיתוב הזה. אני בשמיני באוקטובר חשבתי שמעכשיו הנחמה פורטה תהיה שהכל יהיה אחרת, ואנחנו רואים שאין שינוי. אז האם המטרה של שמירה על הערכים הליברליים, הדמוקרטיים, שהם לא דמוקרטיים, הערכים שלהם מקדשת את הכל? כן, התשובה הקצרה היא כן, כי כאמור, בסיפור כמו שהם מספרים אותו לעצמם, עדיין אנחנו הסכנה ולא חמאס. זאת אומרת, 7 באוקטובר סיכן את הסיפור, אבל בראש שלהם זה תראה, אתה תשבץ את הפאזל של הנרטיב השמאלי, אפשר לסדר רק באופן אחד עם 7 באוקטובר, שהוא אשמתנו. אחרת כל הפאזל מתפרק. אחרת צריך להכיר בזה שאין ולא יהיה שלום, אין עם מי לעשות שלום, בצד השני אין תנועת שלום, זה לא שיש קיצונים בשני הצדדים שהם אויבי השלום, בצד השני יש רק אויבי השלום, בצד השני אין ידידי השלום. את זה צריך להכחיש, ואיך מכחישים את זה? איך משלבים בזה את פרץ השנאה שראינו? אומרים שצריך לראות את הקונטקסט, כמו שאמר מזכ"ל האו"ם, צריך להבין שזה לא קורה בוואקום, צריך, כמו שהארץ עושים, עיתון הארץ מזה שנים, כל הזמן לדבר על זה שמי שמבצע את הזוועות זה אנחנו, צריך למסגר את ים הטרור הפלסטיני ביהודה ושומרון כתגובה לאלימות המתנחלים. אז את יודעת, קמפיין אלימות המתנחלים שמבוסס ברובו על שקרים, יש בו כמובן גם גרעינים של אמת, הוא ממסגר עם פלסטיני זורק בלוק על אוטו שנוסעת בו אמא עם 3 ילדים, ולאמא הזאת נגיד שהיא אשת חיל ויש לה אקדח והיא תירה ירייה באוויר, זה יירשם כמקרה לאומני של אלימות המתנחלים. אז חייבים למסגר את הסיפור ככה, כי אחרת הם יאבדו את זהותם. עכשיו אני לא מסכים איתך שלא קרה כלום, אני גם צורם לי נורא וקשה לקום בבוקר עם כל השנאה שלהם, ועם הציניות, עם זה שמוכנים נגיד לעשות השימוש המניפולטיבי המחריד בחטופים, בשביל למסגר אותנו כרעים ובשביל לגרום לנו להפסיד במלחמה, שזה לא, יש מחשבה מאחורי זה, מיד אני אגיע לזה, כי אם המלחמה תיגמר בכישלון אז הימין ייפול, שזאת מטרת העל. אבל אני לא חושב ששום דבר לא השתנה, אני חושב שכמו שלוקח זמן עד שמעכלים משמעות של טראומה, כך יקרה גם כאן, והציבור זז ימינה. אני חושב שהם מבינים את זה, ובגלל זה הם כל כך במצוקה, כי מבחינתם המשך אחיזת ישראל ביהודה ושומרון, ואני מקווה שגם לפחות בשליש הצפוני של עזה, שנספח אותו, אבל נגיד שלא זה, אז רק יהודה ושומרון, בעיניהם זה לסתום את הגולל על חלום הנורמליות שלהם, שתלוי בשלום, שתלוי ביכולת להיפרד מהפלסטינים. ויש ביניהם גם כאלה שחושבים שעדיין הסכנה הכי גדולה היא דמוגרפית, ולכן צריך בכל מחיר להזיז את הימין, כדי שתהיה פה ממשלה שתצא מיהודה ושומרון, כדי שנציל את הרוב היהודי בחלק שנשאר. אז זה אפשר לקרוא לזה השמאל הציוני, בניגוד זה הטיעון של השמאל הציוני. השמאל הלא ציוני יש לו רק טיעון זכויות אדם, שאגב,
טיעון גרוע מאוד, כי כמו שכל אחד יודע, אם אתה מסתכל על הסכסוך רק מנקודת המבט של זכויות אדם, אתה צריך לתמוך בכיבוש. כי כשאנחנו כובשים מקום, אז יש בו יותר זכויות אדם, מאשר כשהפלסטינים מושלים בעצמם. דוקטור גדי טאוב, חבר המערכת, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה, סמדר. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.